אני ממש זוכרת את הרגע הזה שרציתי לפתוח עסק בזמנו. לא הרגשתי בכלל אומץ. הרגשתי יותר פחד, חוסר ודאות, מטורף. אפילו הייתה לי תחושה של מי את שתצליחי בכלל. יומיים אחרי שקיבלתי את העוסק שלי, פרצה המלחמה. וכשכל המדינה רעדה, גם אני רעדתי. רעדתי מהפחד, מהשקט בעסק, מהמחשבות שלי שאולי טעיתי. אולי אני סתם מדמיינת שאני לא באמת מסוגלת לעשות את זה. אבל אתם יודעים, דווקא אז אני הבנתי משהו. שביטחון עצמי לא מגיע מהרגע הראשון. שביטחון עצמי לא מגיע לפני הצעד הראשון. הוא מגיע אחרי. הוא מגיע אחרי שאת עושה. אחרי שאת נופלת וכמה, נופלת וכמה. הוא מגיע אחרי שאת מפחדת ועדיין בוחרת להתקדם. אני ממש לא נולדתי עם ביטחון עצמי. אני בניתי אותו. ואם אני בניתי, זה רק מראה לך שגם את יכולה. אני אגיד לך איזשהו משפט ששמעתי בעבר, בתחילת העסק שלי, ולא הבנתי מה הכוונה. והמשפט הזה אומר בדיוק כך. מי שמחכה להרגיש מוכנה, מחכה לנצח. ומי שבונה את הביטחון תוך כדי, יוצרת חיים חדשים. אז תגידי לי, מה הצעד הראשון שאת בוחרת לעשות למרות הפחד שאת מרגישה?